היי, כאן דוקטור רפאל אילרו, ואני אחד מהרופאים במרפאת DI Smile. רפואת השיניים ואסתטיקת הפה הוא אחד מהתחומים הכי כיפים ומרגשים בעולם. יצא לי לעזור לאלפי מטופלים במהלך חיי, בכל הקשור לבריאות הפה והשיניים. אבל הסיפוק וההתרגשות הכי גדולה תמיד מגיע בסוף הטיפול, כאשר המטופל מתחיל לחייך מפה לאוזן ולאהוב את החיוך של עצמו. זה שווה את כל הזמן וההשקעה שבעולם. אנחנו מספקים מגוון רחב של טיפולים, כמו השתלות שיניים, שיקום הפה ואסתטיקה דנטלית. על מנת להבטיח לכם את התוצאות הכי טובות, הבזרנו את מרפאתנו בציוד החדשני ביותר שקיים היום בשוק, ובזמן קצר. אני מזמין אתכם להשאיר פרטים באתר ולהגיע אלינו לבדיקה וצילום ללא עלות. מחכים לכם במרפאת השיניים. DI Smile.